בוקר טוב. תספר לנו מה אתם המצאתם? אנחנו בעצם פיתחנו מערכת שעושה ניהול של איסוף אשפה. גילינו להפתעתנו, התחלנו להתעסק משהו שמעסיק את כל התושבים של ישראל בשנים האחרונות, הנושא של הפרדה במקור. נכון שיש לנו כמה סוגים של פחי אשפה, ועניין אותנו איך אפשר לנצל טכנולוגיה כדי לעזור במאמץ הזה. אז איך אפשר? המדינה רוצה להפריד. כי העלויות בכלל, ראיתי אתמול את המספרים, העלויות של עירייה על איסוף אשפה, זה עלויות מטורפות. אחת מהחמש הוצאות העיקריות של כל רשות מקומית זה איסוף אשפה, וזה גם אחת מההוצאות שאפשר להשפיע עליהן באופן טכנולוגי. אז איך אפשר לצמצם את ההוצאה הזאת? אוקיי, אז אמרנו בתור התחלה צריך נתונים. אני מניח שאתם תופתעו לגלות, כמו שאנחנו הופתענו לגלות, שבעצם נכון ללפני שנה, רשויות לא ידעו להגיד באמת כמה אשפה הם היו אוספות מכל רחוב או מכל פח. והבנו שאם נצליח להביא את הנתון הזה ולדעת בעצם שאנחנו לא אוספים פחים חצי ריקים, נוכל להתייעל ובגדול. כלומר, אם אתם תגלו ויגידו, אני מלא, הלפ, תפנה אותי? אז אנחנו למעשה בנושא הזה לא נכנסנו לוואקום, כבר שנים שמנסים לתקוף את הבעיה הזאת מהצד של הפחים. יש הרבה פתרונות, כבר הרבה שנים של פחים חכמים. העניין הוא שכל מסעית, אפשר לראות גם על המסך פה, בעצם אחראית על, במקרה הזה אנחנו רואים כמה מאות פחים, אבל היא אחראית על כמה אלפי פחים בכל עיר. ולכן לבוא ולשים מתקן בתוך כל אחד מהם ולהתחיל להתעסק עם סוללות ועם שידור. אז אם אתה תדע למשל שאין לי מספיק השפעה, במקום לבוא פעם ביומיים אליי, אתה תגיע פעם ב4 ימים? כן, זה בדיוק מה שאנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה נתונים אמיתיים מהארץ. זה המערכת הראשונה שלנו שהופעלה. והכי בקלות אפשר לראות, פחים ירוקים זה פחים שאספו אותם בזמן, שהם מעל 70% מלא. וכל הענן של הפחים הצהובים זה פחים שהם חצי מלאים או חצי ריקים, תלוי על איזה חצי של הפח אתה מסתכל. אז קל להבין כבר מהתמונה הזאת שהפינוי הזה לדוגמה, עם קצת התאמות, אפשר לדלג עליו ביום. נחמד. חיים, אפשר להפוך זבל לכסף. כן, כן. או למנוע מכסף, להפוך לעשן של משאית. או להסתכל על חצי הפח המלא, ולא על החצי הריק של הפח. תמיד את חכמה ומסכמת את הדברים כל כך יפה. יפה מאוד. וואו, תודה רבה. החכמנו. כן. טוב, נעבור